הימים האלה שאנחנו נכנסים אליהם מיום ראש השנה ועד ליום הכיפורים, זה אלה נקראים הימים הנוראים. אלה ימים נהדרים, ימים גדולים, ימים מיוחדים, ימים שהם מלאים בסייעתא דשמיא, כמו שאומר הפסוק בשיר השירים, כל דודי דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. אומרים רבותינו שבמשך השנה כולה, כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לעשות פעולה כלשהי. כמו שאמרו רבותינו, פתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. זאת אומרת שאדם מצידו, הוא צריך לעשות השתדלות אפילו קטנה, כדי שהקדוש ברוך הוא יפתח לו שערי הצלחה. אבל בימים האלה שמראש השנה עד יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא בעצמו דופק ואומר, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. וזה מה שאומר הפסוק, דרשו השם בימצאו, כראו ביותו קרוב. שואלת הגמרא שאלה פשוטה. מה, וכי יש זמן שהקדוש ברוך הוא לא נמצא בו? לת עתר פנוי מיניה. מה זאת אומרת? מה יש מצב שהקדוש ברוך הוא לא נמצא? מה זאת אומרת עכשיו לדרוש את הקדוש ברוך הוא? מה ההבדל? מה עכשיו הוא לא נמצא? אלא מה? מה כוונת המילים, דרשו השם בימצאו? אוי, חס ושלום, אם הקדוש ברוך הוא לא נמצא, רגע אחד, ועבדנו. אז מה זה עכשיו הוא נמצא, ועכשיו הוא לא נמצא? אומרים רבותינו, נכון, הקדוש ברוך הוא נמצא כל השנה כולה. אלא מה? שבכל ימות השנה, יהודי שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא צריך לפתוח פתח, ואז הקדוש ברוך הוא מסייע בידו. אבל בימים האלה, הימים הנוראים, שבין ראש השנה ליום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא מביא עירורים של תשובה בלב של כל יהודי ויהודי. הקדוש ברוך הוא נותן לו את הפתח. הקדוש ברוך הוא יוצר את הפתח. הוא נותן לו עירורים של תשובה. כל דודי דופק פתחי לי. בימים האלה כל יהודי מרגיש קרבה יתרה לקדוש ברוך הוא, וזה ביותו קרוב. תראו יהודים שהם רחוקים, פתאום יותר קרובים מרגישים. למה? הקדוש ברוך הוא שולח להם. הקדוש ברוך הוא שולח להם איזה תדר. לפני עשרות שנים, אומר הרב גבאי, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא קרא סטטיסטיקה מעניינת של המשטרה, שבימים האלה של חודש אלול ועוד יותר בעשרת ימי תשובה, אחוזי הפשיעה במגזר היהודי יורדים בעשרות אחוזים. אין פשיעה, בקושי יש פשיעה. ברורו, בדקו, מה קרה? פתאום לא גונבים, פתאום לא רוצחים, פתאום... הרבה פחות. אין שום... מצאו, אבל מה הסיבה? סיבה שזה עשרת ימי תשובה. אנחנו יודעים את הסיבה. הם חיפשו למה זה ככה, לא מצאו את הסיבה. אבל אנחנו יודעים את הסיבה. הסיבה שבימים האלה הקדוש ברוך הוא מכניס הרהורים של תשובה בלב של כל יהודי. ולכן גם שודדים וגם גנבים, הם יוצאים לחופשה. הם בזמן, בימים הנוראים הם בחופש, הם לא עושים. יוצאים לחופשה בתקופה הזאת, וחשוב שנשכיל לנצל את הזמן הזה. כי הקדוש ברוך הוא נותן לנו הזדמנות לשנות את הדרכים שלנו בימים האלה ולהיות יותר טובים. אז אנחנו צריכים לרצות. הקדוש ברוך הוא נותן לך, אתה מרגיש, יאללה, תפוס את זה בשתי ידיים. יש לך את הרגשה, תתפוס אותה בשתי ידיים. תקבל קבלה לעצמך, להתקרב לאביך שבשמיים. ויהי רצון בעזרת השם שנזכה בזכות הקבלות האלה, אחרי שאנחנו ככה עוברים את יום ראש השנה, שחותמים אותנו, ויש לנו עוד הזדמנות להגיע ליום כיפור, כי אנחנו בטח לא צדיקים, אנחנו עומדים ותלויים עד יום הכיפורים. לכן יהודי שמתקרב בימים האלה לקדוש ברוך הוא ומקבל קבלות, ואומר לבורא עולם, קשה לי, אבל אני רוצה, בוא תעזור לי, הקדוש ברוך הוא תופס אותו בשתי ידיים. תופס אותו בשתי ידיים, פותח לו את כל הפתחים שבעולם. עולם, בוא לאבא שבשמיים, אני אעזור לך, אתה תרצה, אם יהיה לך רצון, אני בעזרת השם יעזור לך לממש את היכולת. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הכוחות האלה.